שלום לכם, סוכרזית? מה פתאום אצלי? אין דבר כזה. פה כלום לא דיאט, חביבי. שלום עליכם. תעשי את הראש, תביצת הצד. ובלי לדבר, בלי להגיד לה כלום? לא, תברכו, תאכלו לה מה שאתם רוצים לאכול על היום הולדת. חיים שלי! מורן, האהובה שלי, מזל טוב עד 120. מאחלת לך את כל הטוב ואושר בעולם. מורן היקרה. מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח. אני באמסטרדם, הקבועה והרחוקה. עוד שנה עברה, ורצינו לאחל לך ברכה. שתעלי ותצליחי ושאף פעם לא יהיה לך רע. אנחנו רוצים לברך אותך ליום הולדת, ואוהבים אותך, ושתישארי תמיד כמו שאת, אל תשתני, תמיד תמדי על שלך, שיהיה לך חופש נעים, והרבה הרבה ברכות לבביות, חיבוקים ונשיקות, סבתא וסבא שיברך אותך לבד. מורן שוב. תעשי חיים, שיביאו לך הרבה מתנות. חיים שלי. דבר. עכשיו לדבר? אני צריך לקרוא מהכתב. לא, טלטל. מה, תגיד לנו. שידורת שמחות. רק רציתי להגיד לך מלא מזל טוב, שתזכי לי עוד שנים מאושרות עם בן דודי האהוב. גם כשאת נמצאת בחו"ל, את איתנו תמיד בלב, וזה לא מפתיע שאותך כל אחד אוהב. אני מחבק אותך חזק מותק. את ילדה נחמדה. כבר ממלאים לך 24 אביבים. איזה יופי איזה. חשוב שתדעי כמה אנחנו גאים בך ומעריכים מאוד את ההתמדה, ההתמודדות והקרבה שאת נותנת מעצמך בשביל הלימודים, וגם אם קשה, את ממשיכה קדימה עם חיוך על הפנים. יותר מכל אחד אחר, אנחנו בטוחים שהוכחת לעצמך שעל ידי התמדה והשקעה, השמיים הם הגבול, וזה לא משנה מה את בוחרת לעשות, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. אני קצת פספסתי. שכל מה שתרצי יתגשם. הכל. יותר ממה שתרצי יתגשם. אינשאללה. שתמיד תדעי להוציא את הטוב מכל סיטואציה, ואנחנו תמיד פה אוהבים ותומכים. זהו, אוהב אותך. יום הולדת שמח לכולך, אוהבים אותך. אני רוצה לראות את החיוך שלך, הנחמד והחביב, ומנשקים אותך חזק, ושיהיה לך הרבה הצלחה, ויום הולדת שמח מכל הבחינות. מחכה לך שתבואי, ומחכה שנבלה קצת קיץ, פסח ביחד, גם קיץ. זהו, בנף אותך, ומתגעגעת אלייך, ותשמרי על עצמך, וכל הטוב ואושר שיש בעולם אני מאחלת לך. מורן היקרה, אני מאחלת לך המון מזל טוב ליום הולדת. אני כאן מחכה לך, מתגעגעת, מחכה שתבואי כבר. זהו, מה, את כבר 24. מטורף, איך הזמן טס. קשה לי כזה שאת לא כאן מזה, אבל אני בטוחה שאת נהנית שם, ושכל המבחנים וזה, ותלמידה מצטיינת. אז יאללה, בואי כבר ונחגוג ביחד. היי, גם אני כאן. אני מקווה שאהבת הסרטון. זה באמת המינימום שיכלתי לעשות. ואני אאחל לך פשוט שכל מה שבירכו אותך החברים והמשפחה יתגשם.
וזה תמיד נשמע הכי נדוש בעולם כזה, נכון? זה נשמע כזה... פשוט תישארי כמו שאת. נכון? איזה נדוש זה נשמע, אבל מה אני אגיד לך, את באמת הכי מדהימה בעולם, ואני כל כך מעריך אותך ואוהב אותך. אז אני פשוט רוצה לאחל לך שתישארי כזאת מדהימה תמיד, ושתמיד תחייכי ותהני, ושנראה את השיניים הקטנות והיפות שלך. ואני מקווה שאני אזכה לחגוג איתך כמה שיותר ימי הולדת בעתיד. שמח לכוח, אוהבים אותך. שכל העולם יהיה כף ידך. נשיקות מלא. אוהבת אותך המון. אין כמוך.